היום אני רוצה לדבר על המילה הצלחה. מילה שמייחסים לה כל כך הרבה חשיבות עד שהיא קצת איבדה את המשמעות שלה. כי כל כך הרבה אנשים מזייפים ומתחפשים רק כדי שיחשבו שהם מצליחים. כששואלים אנשים מהי הצלחה עבורם, הם ישר חושבים על כסף, מעמד, להיות ראשונים, להיות יותר ממישהו אחר. ואני שואלת, האם ייתכן שאדם שאין לו כסף עדיין נחשב כמצליח? האם אדם שחי בפשטות, אותו פקיד בנק או מנקה רחובות, יכול להיחשב כמצליח? האם הקריטריונים שקבענו במאה ה-21 באמת מעידים על הצלחה או על סגידה לאלוהי החומר? בואו ואתן לכם דוגמה. אמא שלי, אישה פשוטה, רוב חייה הייתה עקרת בית. כשהיה צריך, היא עבדה קצת כעוזרת בית ועוד קצת כמנהלת חשבונות, אבל אלה היו תקופות קצרות בחיים שלה. אם תשאלו אותי, היא אישה מצליחה. למה? כי היא תמיד התמקדה במה שעושה לה טוב. היא תמיד מצאה זמן ללמוד או לעשות כל דבר שמעניין אותה. אפייה, אומנות, יצירה, קריאה. גם היום כשזיכרונה בגד בה, היא עדיין יוצרת. היא השקיעה את המעט שהיה לה במה שהיה לה חשוב ושהיא אוהבת. ולכן כשאני מסתכלת עליה, אני רואה אישה מצליחה. אישה שכל הזמן לומדת, מתפתחת ולא מפסיקה ליצור. וכמוה אני בטוחה, יש עוד רבים סביבנו. אז אולי הגיע הזמן שתשאלו את עצמכם, מהי באמת הצלחה עבורכם? לא על פי הקריטריונים שתרבות הכסף הגדירה כהצלחה. כי אם נהיה כנים עם עצמנו, לפעמים הפרשנות המודרנית להצלחה היא די רדודה. תודה רבה.